כן. קדימה, גונן. תראה לנו מה אתה יודע לעשות. דוגי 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 דוגי. כל הכבוד. זה או זה או שיר בהפתעה. אוי. יפה. תודה. יפה מאוד. אנחנו בפארק, מאוד יפה, ליד הבית, עם פכפוך מים. יש פה כל מיני רצים שאנחנו לא מכירים. הלו. יש פה כל מיני אנגלוסקסים. אוי, מישהו התיישב לידי. את באה לפה הרבה? מי זה ברבר באום? אני פה פעם ראשונה שלי בחיים. בהיים? בהיים. נעים מאוד. נעים מאוד. אני אוהב לעשות ספורט. ספורט. תגיד לי, איזה ענף ספורט נגמר בפי? פרנף. נו, ברצינות, יש לי את השחץ, אני צריכה זה. ענף ספורט שנגמר בפי. כן. כדור אף. אולי מילה אחת? מילה אחת? אף. סייף. לא, יש, המילה היא נראה לי יותר ארוכה. טניף. טניף? יפה. איזה פכפוך. איזה מתיקות.